היי, אני שחר גינדי, ונושא ההרצאה היום יהיה ABA, באמת משהו מאוד מבואי, כמו שכתוב כאן. חשוב לי להסביר את הקונטקסט. ABA הוא תחום מאוד גדול וותיק שהוא חלק ממה שנקרא תיאוריית למידה. כלומר, זה מתחיל מסקינר, ווטסון, עוד לפני כן מאיוון פבלוב, החוקר הרוסי, שמצא את ההתניה הקלאסית. ואז מתפתחות הרבה מאוד תיאוריות לגבי איך אורגניזמים לומדים, ואני אומר בכוונה אורגניזמים, כי זה לא רק על בני אדם, פבלוב חקר כלבים, אנחנו יכולים לקחת את אריק קנדל שחקר כל מיני חלזונות ים שונים, סקינר האביונים, כל אחד ואיך אורגניזם שהוא עדיף לעבוד איתו. ואז מתוך זה התפתח התחום, שנקרא ABA, שנועד לטיפול באנשים. זאת אומרת, זה משהו כמו שה-A הראשון אומר, Applied Behavior Analysis, ניתוח התנהגות יישומי. זאת אומרת, איך אני מיישם את העקרונות של הלמידה לנושא של עבודה עם בני אדם. במשך הרבה מאוד שנים, רוב העבודה שנעשתה בתחום הזה, הייתה עם אנשים עם מוגבלות שכלית התפתחותית. זה היה עד שנות ה-60, שנות ה-70, זה היה בעצם הפוקוס, אם הסתכלתם באותה תקופה על כתבי עת מדעיים שעסקו ב-ABA, 90% ממה שהם פרסמו היה לגבי הנושא של עבודה עם אנשים עם מוגבלות שכלית התפתחותית, ואז החל משנות ה-70 בעצם מתחילה העבודה של איבר לובס, שלוקח את ה-ABA ובעצם מפנה אותו לכיוון של אוטיזם, אז צריך להבין שזה רק חלק מסוים, זה נהיה מאוד מאוד גדול מכל מיני סיבות, אבל זה רק חלק מסוים בתוך ה-ABA, ולמעשה זה לא בדיוק עם אותם עקרונות, זה יישום מאוד ספציפי, כאשר מדובר על לובס, אני אקרא לזה לובס, אפשר לקרוא לזה גם טיפול התפתחותי בסגנון התנהגותי, או טיפול התערבות מוקדמת התנהגותית, על כל מקרה זה לא בדיוק ה-ABA המקורי. אז כבר אני אגיד מה ההבדלים. אז ההבדלים הם שב-ABA המקורי בעצם עבדו בעיקר דרך מתווך, מדריך, מורה, הורה, ולא האדם עצמו, ועבדו בעיקר על הכחדת התנהגויות מפריעות. כלומר, נגיד לצורך העניין, אתן דוגמה, היה בן אדם עם מוגבלות שכלית התפתחותית שהחל לעשות התנהגויות מפריעות בתוך ההוסטל שלו, נגיד לצורך העניין הוא היה נותן לעצמו מכות, ואז היה צריך לעבוד על זה, אז היו לוקחים מנתח התנהגות יישומי, הוא היה עובד עם המדריכים בהוסטל, וביחד הם היו חושבים על התערבויות שיעזרו להכחיד את ההתנהגויות האלה, את זה שהאדם הזה הוא פוגע בעצמו. אז זו דוגמה של מה שהיה ב-ABA, אבל אם אנחנו לוקחים את הלובס, אז שם אנחנו מדברים על לא עבודה דרך מתווך, את העובד ישירות עם הילד, התרפיסט עובד עם הילד על הרצפה. דבר שני, בטיפול שאני תיארתי, אתה בא נותן הדרכה לצוות שעה בשבוע. הטיפול הלובסי הוא טיפול אינטנסיבי, הוא טיפול של נגיד לצורך העניין 30 שעות בשבוע. אז יושבים עם הילד 30 שעות בשבוע ועובדים איתו, והדבר נוסף זה העניין של על איזה התנהגויות אתה שם דגש. בעוד שכאן אמרתי, במקור היה הרבה דגש על הכחדת התנהגויות בעייתיות, הרי שבטיפול הלובסי הדגש הוא על הקנייה, כלומר על זה שהילד ילמד מיומנויות חדשות, והטיפול הלובסי הוא טיפול התפתחותי, כלומר הוא מיועד לילדים בגילאי 2-6 ולא לאנשים מבוגרים יותר. אפשר להגיד שבכלל התיאוריה ההתנהגותית יותר מתאימה לילדים צעירים, גם מבחינת האתיקה, גם מבחינת כבוד האנושי, זאת אומרת אם אנחנו מדברים על בכלל לעבוד התנהגותית, בדרך כלל אנחנו מדברים על ילדים עד גיל 11, במקרה שאנשים עם מוגבלות שכלית התפתחותית זה רחב יותר, בגלל הקשיים שלהם, ובמקרה של אוטיזם זה הכי מצומצם, זאת אומרת הטיפול הלובסי מיועד לגילאים מאוד מאוד צעירים, זה תיאוריה של מה שנקרא התערבות מוקדמת. אז אני מקווה שזה ברור מבחינת המשפך הזה, יש לנו את תיאוריית למידה, זה החלק הרחב ביותר של המשפך. המשפך הזה מצטמצם כאשר אנחנו מדברים על ABA, ואז מדובר על הרבה מאוד טכניקות התנהגותיות שהפכו להיות יישומיות,
והמשפח הזה מצטמצם עוד יותר כאשר מדובר על לובס, שאז מדובר על טיפול אינטנסיבי לגיל הרך לילדים עם אוטיזם. אז אם אנחנו ככה נעשה עכשיו קצת איזה מבוא, אנחנו נדבר על החשיבות של הפונקציה של ההתנהגות, ניתוחי ABC קצת ניגע, וחיזוקים ועונשים, מאוד חשוב לי להסביר את הבסיס של הטיפול ההתנהגותי. אז מהו חיזוק חיובי? בואו נתחיל מהו חיזוק. חיזוק הוא תגובה מיידית להתנהגות של האורגניזם, שמגדילה את הסבירות שההתנהגות הזאת תקרה שוב. כלומר, אני עושה משהו ובעקבות מה שאני עושה, יש יותר סיכוי שזה יקרה שוב. זה, התיאוריה הזאת היא אינדיבידואליסטית מאוד, זאת אומרת, זה, החיזוק הזה הוא ייחודי לכל אורגניזם ולכל פרט. אי אפשר לומר ששוקולד הוא חיזוק. זה לא נכון. שוקולד יכול להיות חיזוק ליניב בסיטואציה מסוימת בזמן מסוים. כלומר, נגיד, כל פעם שיניב מצביע בכיתה, אני נותן סתם דוגמה, אז אני נותנת לו שוקולד, ויניב מצביע יותר בכיתה, סימן שזה עובד, סימן שזה חיזוק. עכשיו, החיזוק הזה הוא לא סתם חיזוק, הוא חיזוק חיובי. כי התגובה המיידית שלי להתנהגות של האורגניזם היא לתת לו משהו. מיד כשהוא מצביע, אני נותן לו שוקולד, אני נותן ליניב שוקולד. ככה אנחנו מנתחים חיזוקים ועונשים. אני יודע שאולי זה נשמע פשוט, זה נורא מסובך ליישם את זה, דורש הרבה ככה אימון מהבחינה הזאת, אני מקווה שזה עובר גם שאני נותן את זה בקורס מתוקשב. אז החיובי לא מתייחס למשהו ערכי, לא אומר שמה שעשיתי היה טוב, החיובי לא אומר שההתנהגות של הילד הייתה טובה, חיובי אומר שאני נתתי משהו, במקרה הזה שוקולד. זאת אומרת שהתגובה המיידית הוסיפה משהו. זה המשמעות של חיובי. וחיזוק זה אומר שההתנהגות גדלה. בעקבות זה שנתתי שוקולד, הילד מצביע יותר. זה הרעיון. אני מקווה שאני אצליח להבהיר את זה עם עוד דוגמאות. באופן כללי יש הרבה מאוד מחקר על חיזוקים, וזה מראה שככל שהתגובה מתרחשת בסבירות גבוהה יותר, מהר יותר מיד לאחר ובעוצמה יותר גדולה, כך החיזוק החיובי הוא עובד בצורה טובה. אז כאן אני אשים עכשיו סרטון. Now that you have learned about the types of reinforcement, we are going to go over guidelines for you to follow when using reinforcement during discrete trial teaching. The first reinforcement guideline is to give reinforcers immediately following the correct response. Do this. Here we see an example of an instructor who did not give the student his reinforcer immediately, which leads to the student engaging in an inappropriate behavior that gets reinforced. In order to give reinforcers immediately, you must prepare reinforcers beforehand, such as by gathering reinforcers and placing them in an easily accessible place prior to teaching the student. Also, make sure to reinforce your student before taking data. In this example, we see what happens when the instructor reinforces the student after taking data. What number? 17. Oh, here you go. Good job. The student becomes frustrated and begins to whine, which the instructor unfortunately reinforces with the delayed reward. Here is the proper way for the instructor to reinforce the student, which is before taking data. What number? 17. Perfect, that's right, that's 17. Great job. עכשיו, חיזוק חיובי, ודאי שמעתי עליו המון, מדברים על זה המון, ותמיד אומרים שזה הדבר הכי טוב שיכול להיות, ויש בזה הרבה צדק. באופן כללי, הפסיכולוגיה ההתנהגותית עברה שינוי ב-30 שנה האחרונות לכיוון יותר חיובי, וחלק מזה זה באמת לעבוד כמה שיותר עם חיזוקים חיוביים וכמה שפחות עם עונשים וחיזוקים שליליים וכל הדברים האלה. אני מיד אסביר מה הכוונה. כאן שמתי מדרג של תוצאות. כלומר, הכי טוב להשתמש בחיזוק חיובי, השני הכי טוב זה עונש שלילי, השלישי הכי טוב זה חיזוק שלילי, והרביעי הכי טוב זה עונש חיובי, באופן מאוד מאוד כללי. מבחינת המדרג של התוצאות, אבל יש עוד מדרג שצריך חשוב לשים אליו לב,
הכי טוב להשתמש בחיזוקים חברתיים רגשיים, כמו למשל כל הכבוד או חיוך או משהו כזה. פחות טוב להשתמש בחיזוקים חומריים, אני אקנה לך משחק חדש לסוני פלייסטיישן, והכי פחות טוב להשתמש בחיזוקים אכילים, במבה, שוקולד ודברים מהסוג הזה. עכשיו, כשאנחנו לוקחים את שני הדברים האלה ביחד, פתאום התמונה מסתבכת, כי אז פתאום זה לא באמת שאנחנו כל הזמן משתמשים בחיזוקים חיוביים, זה יכול להיות הרבה יותר עדין מזה, אפשר להשתמש בכל מיני מחוות גוף, חיוכים ודברים מהסוג הזה, או להסיר אותם, שאז יהיה שלילי, או לעשות פרצוף, שאז יהיה עונש, כל מיני דברים כאלה שהם הרבה יותר עדינים, ואז המדרג ששמתי כאן מצד ימין, חיזוק חיובי, עונש שלילי, חיזוק שלילי, עונש חיובי פתאום כבר לא מסתדר בדיוק, אבל זה באופן עקרוני הרעיון, שהכי טוב להשתמש בחיזוקים חיוביים. אז התגובה השנייה הכי טובה אחרי חיזוק חיובי היא עונש שלילי. מה זה אומר שזה עונש? זה אומר שהתגובה המיידית להתנהגות של האורגניזם היא תפחית את הסבירות שהתנהגות זאת יקרה בעתיד. התגובה הזאת היא שלילית, זאת אומרת שאני לוקח משהו. אז איזה דוגמה יכולה להיות לזה? בוא נגיד, עוד פעם ניתן דוגמה מתחום ההוראה. נגיד שאני מורה בבית ספר ותלמיד היכה תלמידה אחרת, אני מיד אומרת לו, אם כך היום יהיה לך רק 8 דקות של הפסקה ולא 10. שתי הדקות הראשונות של ההפסקה, אתה תישאר בכיתה. זאת אומרת, בדרך כלל יש לו תמיד 10 דקות של הפסקה בין השיעורים. הפעם יהיה לו רק 8. אני לקחתי משהו, התגובה המיידית היא לקחת משהו. הדבר הזה כבר היה קיים, זה משהו שתמיד יש לו, אבל אני לקחתי אותו. אוקיי? נגיד שכל יום יש לילד שלי, אני חושב הורה, לא מורה, אז נגיד שכל יום הילד שלי נמצא שעתיים על המחשב, ועכשיו הוא עשה התנהגות שאני רוצה להפחית, כמו למשל, הוא זרק לכלוך על הרצפה, אני אומרת לו, אתה זרקת לכלוך על הרצפה, אם כך היום תשחק על המחשב רק שעה וחצי. זה שאני לקחתי משהו שתמיד קיים אצלו, המחשב, אני לקחתי מזה חצי שעה, זה אומר שזה שלילי. זה שאני מנסה להפחית את ההתנהגות, זה אומר שזה עונש. דרך אגב, עוד שוב אני מזכיר, בקריטריונים של התיאוריה ההתנהגותית, רק אם זה עובד, אני באמת אוכל לקרוא זה עונש. זאת אומרת, רק אם באמת בעקבות זה שאני לוקחת לו חצי שעה מחשב, הוא יפסיק לזרוק לכלוך על הרצפה, רק אז אני אוכל לקרוא לזה עונש. הצורה השלישית היא חיזוק שלילי. חיזוק שלילי זה אומר, חיזוק זה אומר שאני מנסה לקדם התנהגות. זאת אומרת, אני מנסה שההתנהגות תחזור על עצמה. זה המשמעות של חיזוק. אבל שלילי אומר שברגע שמשהו קורה, אני מיד מסיר משהו. אני לוקח משהו. עכשיו, שימו לב, בשני הדברים הראשונים שדיברנו עליהם, שתי התוצאות הראשונות, חיזוק חיובי ועונש שלילי, אנחנו דיברנו על דברים נעימים. אני לקחתי את ההפסקה, אני לקחתי את המחשב, אני נתתי שוקולד, אני יכול לתת איזשהו שבח או משהו כזה. הכל דברים נעימים. כאן אנחנו נכנסים לתחום של הלא נעים, מה שנקרא בתיאוריה ההתנהגותית אברסיבי. זה גירוי שהוא לא נעים. אז עכשיו בעצם יהיה משהו לא נעים כל הזמן, וברגע שהאורגניזם יבצע את ההתנהגות הרצויה, אני אסיר את מה שהיה לא נעים, ועכשיו יהיה לו יותר נעים בגלל שהסרתי את זה. בואו ניתן דוגמה. אני אתן דוגמה מחיי היום-יום שלי, ואולי של רבים מכם. במכונית שלי יש צפצוף נורא לא נעים. ברגע שאני, האורגניזם, מבצע את התנהגות המטרה, שהיא להדק את חגורת הבטיחות, אז המכונית מסירה את הגירוי האברסיבי, את הצפצוף הלא נעים, וכך אני באמת ממהר מאוד לשים חגורת בטיחות ברגע שאני נכנס למכונית, זה מגדיל את הסבירות של ההתנהגות שלי בעתיד. כלומר, זו תגובה שמחזקת התנהגות, לכן היא נקראת חיזוק. ההתנהגות מטרה כאן היא חגירת חגורת בטיחות, וההתנהגות הזאת היא מסירה לוקחת משהו. כלומר, היה כל הזמן צפצוף, והתגובה המיידית להתנהגות שלי היא להסיר את הצפצוף. עכשיו, למה זה יעבוד הרבה פחות טוב עם בני אדם? בואו ננסה לעשות אחד לאחד הקבלה למצב בבית. ההתנהגות שאני מנסה לחזק היא שהילד שלי ינקה את החדר. אז אם כך, אני מספק צפצוף בלתי פוסק. נו כבר, תנקה את החדר, כמה זמן זה יישאר ככה מבולגן, כמה זמן, וברגע שהילד מנקה את החדר, אני מפסיק לצפצף. כמובן שזה הומוריסטי ולא ריאלי. אנחנו לא מכונית, אנחנו לא מכניסטים.
הצפצופים הבלתי פוסקים האלה יוצרים אווירה לא נעימה בבית. הפעולה של ניקיון החדר היא לא פעולה של שחור לבן כמו הידוק של אבזם החגורה במכונית. הילד יכול לסדר את החדר ואז אמא שלו תגיד, אבל זה לא באמת נקי, זה לא באמת כמו שצריך, ובצורה כזאת זה באמת לא יעבוד. אז לכן החיזוק השלילי נמצא נמוך בהיררכיה הזאת שנתתי לכם של תוצאות שאפשר לתת להתנהגות. והתגובה הכי פחות טובה היא עונש חיובי, שאז אנחנו בעצם רוצים להפסיק התנהגות על ידי זה שאנחנו עושים לילד משהו לא נעים. נגיד לצורך העניין, הילד מקלל את אחותו, ואז אנחנו צועקים עליו, אוקיי? אנחנו מוסיפים מיד את הצעקה, שהיא גירוי אברסיבי, היא לא נעימה, באיזושהי תקווה שזה יקטין את הסבירות שהילד יקלל את אחותו בעתיד. כולנו ברור שזה לא דרך מאוד טובה, ולכן עונש חיובי זה לא דבר חיובי. עונש חיובי זה התוצאה הכי פחות טובה שאנחנו יכולים לתת. יחד עם זאת, כמו שאמרתי, כאשר אנחנו מכניסים את זה לתוך איזשהו הקשר מאוד מאוד בוגר של יחסים, אז אפשר לראות למשל איך, למשל, מישהי נמצאת עם בעלה, ואז הוא במטבח לא מנקה כמו שצריך את הכיור, ואז היא עושה לו פרצוף. זאת אומרת, התגובה המיידית להתנהגות של האורגניזם, שהיא זה הצורה שבה הוא ניקה את הכיור, היא שהיא מוסיפה משהו לא נעים, את הפרצוף, ואז בעקבות זה יש שינוי בהתנהגות. אז אני אומר, הדברים האלה כן יכולים לקרות בצורה הרבה יותר עדינה בתוך מערכת יחסים בוגרת, אבל באופן עקרוני, ובטח שאנחנו מדברים על עבודה עם ילדים, אז עונש חיובי נחשב לסוג התוצאה הכי פחות טוב. חשוב מאוד להגיד שבכל ה-ABA אין שום מטרה ליצור תלות בחיזוק, כלל וכלל לא, ועם הזמן צריך להדהות את החיזוק. הצורה שאפשר להדהות אותו היא מגוונת ושונה, אפשר להפחית את התדירות שנותנים אותו, אפשר לעבור מחיזוקים אכילים לחברתיים ומחברתיים, סליחה, מאכילים לחומרים, חומרים לחברתיים, אפשר בכלל לעבור, להגיד זהו, ההתנהגות מובנת מאליה, ועכשיו אנחנו בכלל עוברים לתוכנית התנהגותית שתעסוק במשהו אחר. זאת אומרת, יש הרבה מאוד דרכים להדהות, אבל מאוד חשוב להגיד שהרעיון הוא לא ליצור תלות. עוד פרוצדורה אחת שאני אזכיר בגלל שהיא מאוד מאוד חדרה לתוך התחום של האוטיזם, היא הנושא של errorless learning, למידה ללא טעויות. הרעיון הוא, באמת כמו שאמרתי, כאשר ה-ABA התחיל, הוא היה קצת מכניסטי ולא נעים, והרעיון היה כמה שיותר להפוך אותו לחיובי, כחלק מהחיוביות הזאת, הרעיון היה כמה שפחות להגיד לילד שהוא טועה, כמה שפחות ליצור אצלו חוויות של כישלון, ולכן התפתחה פרוצדורה שנקראת errorless, למידה ללא טעויות. זאת אומרת, שאם הילד לא נותן תגובה נכונה תוך מספר קטן של שניות, מיד אנחנו ניתן לו רמז, מה שנקרא בשפה ההתנהגותית prompt. ואז בצורה כזאת הוא יחווה הצלחה בכל זאת, ולא ירגיש את הכישלון הזה שעלול לגרום לתסכול לאורך זמן. אז אם למשל הילד לא מבין מה התשובה הנכונה מתוך 4 תשובות, אני ממש אצביע על התשובה הנכונה, זה יהיה הרמז, הוא יגיד שזו התשובה, ואני אגיד לו כל הכבוד, ונתקדם הלאה. אפילו יש דיון בתוך התחום של ABA, כיצד להגיב לטעויות, האם להגיד לא, מה שנקרא the informational no, הרעיון שהלא יהיה אינפורמטיבי, ולא יכלול בתוכו איזה משהו שהוא עונש, או פשוט להתעלם מהתשובה הלא נכונה, ולהגיד מה התשובה הנכונה, בלי בכלל לגרום לילד איזושהי חוויה של כישלון. זה דיון כמובן מאוד רציני ורחב, אני רק מזכיר אותו כאן בשתי מילים. לא ניכנס לנושא של פקס, אבל אז עוד דבר שחשוב להגיד לגבי ABA כדי שתכירו את רוח הדברים, ה-ABA הוא מאוד מאוד מחקרי במהותו, ולכן הוא כל הזמן אוסף נתונים. למשל, אני אשים לכם משהו סרטון, שבו אתם תראו מי שהיא כל כך וכך דקות, מצפצף לה הביפר, ואז היא יודעת שהיא צריכה לרשום בחוברת
האם את הנתונים. גם ראיתם את זה קודם כאשר היה את ההסבר על positive reinforcement, על חיזוק חיובי, ראו כיצד היא עושה את זה בצורה לא נכונה, מטפלת ההתנהגותית, כאשר היא קודם רושמת את הנתונים, קודם רושמת אם הוא הצליח או לא הצליח, ורק אחרי זה היא נותנת את החיזוק, שזה היה טעות, אבל אתם מבינים שזה חלק מהז'אנר, זה חלק מהעבודה. העבודה היא כל הזמן לרשום את הנתונים, וכאשר מדובר על הלובס, על עבודה עם חבר'ה על הספקטרום בגיל צעיר, אז באמת זה מאוד חשוב בשביל לדעת בכמה אחוזים מהמקרים יש הקנייה. A third way to record data on problem behaviors is to use partial interval recording. This is a time sampling procedure that can be defined as recording whether or not a behavior occurs during any part of an interval of time. For this type of data collection, you should set a timer for the specified interval. When the timer rings, you record a yes if the behavior occurred at any time during the interval, or a no if the behavior did not occur at any time during the interval, as you see in this sample data sheet. Here's an example of an instructor using partial interval recording to take data on problem behaviors during a behavior intervention session. What's the other rabbit's house? אבל שני עקרונות נוספים מאוד חשובים, זה הכללה ותחזוקה. הכללה, בעצם הרעיון, אנחנו מלמדים ילדים מיומנויות, שוב, זה מאוד לובס, זה מאוד קשור להתערבות עם אוטיזם. אז הכללה זה אומר שאנחנו עובדים עם הילדים אחד על אחד בחדר, איך באמת הילד יוכל ליישם את זה בהקשרים אחרים, בסביבות אחרות, עם אנשים אחרים, אם הוא יוכל ליישם אסטרטגיות בהתנהגויות שונות, אז לכן באמת מאוד מאוד חשוב לעבוד על הכללה באופן יזום. זה התחיל בשנות ה-70, כאשר שני חוקרים מתחום ה-ABA, סטוקס ובר, כתבו מאמר מאוד מאוד חשוב, שנקרא An Implicit Technology of Generalization, שבו הם אמרו, תשמעו, מה שקורה כיום הוא בלתי נסבל. בעצם אין שום אימון להכללה, הם אומרים שהמטפלים משתמשים באיזה אסטרטגיה הומוריסטית שנקראת לקוות ולהתפלל, זאת אומרת הם מלמדים בחדר ומתפללים שזה יעבוד לילד מחוץ לחדר, והם באמת שמו את הדגש המאוד מאוד גדול על באמת לשבץ את ההכללה כחלק בלתי נפרד מתוכניות התערבות כאלה. אז אני אראה לכם עכשיו סרטון עוד פעם של אותה חברה, The first form of generalization is called setting generalization. This is the student's ability to perform the target behavior in settings different from the instructional setting. Let's consider some of the aspects that make up the instructional setting in beginning level programs for students with autism. The instructor may use a loud volume and keep the words the same, such as by only saying, "Give me ball." The same materials may be used, such as by only using a flashcard of a blue ball. Also, the student may only be able to perform the target behavior with one instructor at a small table in a small room without distractions. However, our goal is for the student to have setting generalization and be able to identify and use actual balls in the natural setting. Therefore, it is important for the student to identify balls when given instructions with regular volume using different words, such as, "Go get the ball," and using different materials, such as soccer balls and basketballs. Also, the student will need to be able to respond to different instructors and to identify balls around his school, on the playground, and at home in the backyard. והדבר הנוסף הוא הנושא של תחזוקה, כאשר בנוסף להכללה אנחנו אמרנו, יש לנו מטלות שאנחנו כבר רכשנו ב-80% מהמקרים, אבל עדיין כל פעם צריך לחזור אליהם.
אז ב-ABA, בצורה שבה הוא רץ ביום-יום, אנחנו נעבוד כל הזמן על הקניית מיומנויות חדשות, ותוך כדי גם נגניב מטלות מיומנויות שכבר נרכשו, כדי לוודא שבאמת הן עדיין מוטמעות. יש עוד המון טכניקות נוספות, הן מופיעות פה על המסך, אני לא אכנס אליהן, ניתוח משימה ושרשור, DRO, DRI, פרימק, ניתוח פונקציונלי, אני לא אכנס לכולם, באמת זה משהו מאוד מבואי כאן, אבל אם אתם רוצים, על כל הדברים האלה תוכלו למצוא עוד, גם בין השאר באתר של החברה שבה אני השתמשתי ברוב הסרטונים פה, Behavior Frontiers, שיש להם בתוך Vimeo הרבה מאוד סרטונים על ABA. עכשיו אני טיפה הולך החוצה מתוך ה-ABA הלובסי, בתוך ABA עוד באמת טכניקה מאוד מאוד פופולרית, היא הטכניקה של כלכלת הסימונים, שבטכניקה הזאת בעצם אתה נותן איזה משהו סמלי עבור התנהגות, של, זה גם אפשר לעבוד עם מתבגרים, ואחרי שאתה רכשת כך וכך הסימונים, כך וכך סמלים, זה יכול להיות מדבקות, זה יכול להיות סמיילי, אז אתה מקבל איזה משהו בדרך כלל חומרי בסוף הדבר הזה. מאוד חשוב, כמה טעויות נפוצות שקורות עם כלכלת הסימונים, מאוד חשוב שהדבר הזה יהיה מאוד מהיר. אם מדובר על ילדים מאוד צעירים, 3, 4, 5, אנחנו צריכים לקבל את החיזוק תוך יום-יומיים. אם מדובר על ילדים בגיל יותר מבוגרים, מקסימום שבוע, לעשות כל מיני כלכלות הסימונים לכאורה, שאתה תקבל את הפרס שלך אחרי 30 יום, זה ממש לא מתאים, בוודאי לא בסוף שנת הלימודים, אם התנהגת יפה. הרעיון הוא שלא התנהגת יפה, אלא שיש אופרציונליזציה מאוד ברורה של מה ההתנהגויות שאתה צריך לעשות, עליהם אתה מקבל את הסמלים הללו, ולאחר שצברת מספיק סמלים תוך זמן קצר, אתה מקבל חיזוק. החיזוק לא חייב להיות גדול, אם החיזוק שלכם בסוף כלכלת הסימונים הוא סוני פלייסטיישן, עוד הפעם, זו טעות. צריך לבחור בדברים קטנים, וילדים מוכנים לעשות הרבה בשביל דברים קטנים. יש דברים מדהימים שאנשים עושים עם קשקושים שהם קונים ב5 שקלים בחנות הדולר הקרובה לביתם. אפשר לעשות דברים מאוד מאוד יפים. אז רק כמה פוינטרים באמת נתתי פה, אבל כמובן צריך לקרוא עוד בשביל להשתמש בזה בצורה טובה. אוקיי, אז בואו נדבר קצת על הלובס. אולי פה אני באמת אשים לכם דבר ראשון, סרטון שמראה איך זה נראה עם בחורה שעובדת עם ילד צעיר. הסרטון הזה הוא, אני מציע לראות אותו כמה פעמים. הוא מאוד מאוד מעניין מבחינת הטכניקות שמשתמשים. אתם תשימו לב שהילד הזה הוא מוטיזם, הוא מאוד מאוד אקולאלי. בנוסף, תשימו לב שהיא משתמשת בכלכלת הסימונים, יש לה שם איזשהו, כזה, לא יודע איך לקרוא לזה, איזה חשבונייה קטנה כזאת, שהיא שמה בה מטבעות עם סקוטשים למטה, תיאור לא הכי מדהים שנתתי עכשיו, אבל הבנתם, אני מקווה, ואז כאשר הוא אוסף מספיק, אז היא מצליחה, היא משתמשת בפרומפטינג, ב-errorless שדיברתי עליו מקודם, למידה ללא טעויות, ברגע שהוא לא מצליח משהו, היא מראה לו, היא ככה תופחת פעמיים על התשובה הנכונה, וכשהוא אומר, היא נותנת לו חיזוק. עוד, גם אותו דבר היא עושה כאשר הוא מגיע למספר הסימונים הנדרשים בשביל לקבל את החיזוק שלו, שזה M&M, ואז אתם רואים אותה ממש עושה לו שייפינג, היא לוקחת לו את היד, ועם היד שלה, עם היד שלו, היא מלטפת את הפנים שלה, ואז אומרת לו בדיוק מה להגיד לה, ואז שהיא אומרת, נכון, באמת יש לך 5 סימונים, עכשיו אתה אמור לקבל M&M, והוא בוחר את הסקית על היחידי בסקית, וכן הלאה. M&M's. Alright. Drew, touch, look at me. Good boy. Look at my eyes. One, two, three. Good looking. Touch something that you wear.
Where? Touch something that you eat. You eat. Oh, good touch. Good. What do you eat? You eat? Cookies. Cookies. Good job. Drew, show me drinking. What are you doing? Say, I'm drinking. I'm drinking. What are you doing? I'm drinking. I'm drinking. Good job. Show me eating. Show me eating. What are you doing? I'm eating. You are eating. Good job. Oh, you do. Let's count them. One, two, three, four, five. Can I have purple Skittle? Oh, you found the only Skittle. Good job. There you go. אז לובאס, לובאס ב-1987 פרסם מאמר מאוד מאוד חשוב שממש שינה את כל התחום של אוטיזם. במאמר הזה הוא עשה הראה התערבות שנערכה לאורך 2.5 עם 19 ילדים עם אוטיזם שקיבלו 40 שעות שבועיות ממוצע של טיפול התנהגותי, והוא השווה אותם לשתי קבוצות ביקורת, קבוצת ביקורת אחת ובה 19 ילדים שקיבלו רק 10 שעות של טיפול התנהגותי, וקבוצת ביקורת שנייה שקיבלה מה שנקרא treatment as usual, מה שמקבלים בקהילה, שזה כחצי שעה בשבוע בממוצע של קלינאי תקשורת, חצי שעה בשבוע בממוצע של טיפול רגשי. בתחילת המחקר, אלה היו הנתונים של הילדים. קבוצת ביקורת 2, אין עליהם נתונים על גיל האבחון, בגלל שבעצם הקבוצת ביקורת הזאת הוספה לאחר שהמחקר התחיל. אבל אתם יכולים לראות שהם סביב 3 שנים, קבוצת הניסוי קצת יותר צעירה. אתם יכולים לראות שהם התחילו טיפול סביב 3 שנים. סליחה, הם אובחנו סביב 3 שנים, כי התחילו טיפול כמה חודשים לאחר מכן. קבוצת ביקורת 1 זה כבר מתקרב יותר ל-3.5, וב-2 גם. והם נתנו שם PMA, Prorated Mental Age. כלומר, גיל מנטלי משוערך. הסיבה היא שהם לא השתמשו לכל הילדים באותם כלי אבחון. נגיד, יש כלי אבחון שונים לאינטליגנציה, נגיד מלן, וקסלר, סטנפורד בינה וכן הלאה. אז הם השתמשו בכלים שונים. אתם יכולים לראות שכולם בתחילת הטיפול היו בגיל מנטלי של בסביבות 1.5 שנים. זאת אומרת, הם היו בני 3, אבל עם גיל מנטלי של 1.5 שנים. והם בחנו למשל את הנושא של השמה. זאת אומרת, הילדים האלה עברו טיפול מגיל 3 עד גיל 6, בגיל 6 הם הלכו לבית ספר. ניתן לראות שב-treatment as usual, במה שנקרא כאן typical intervention, אלה שקיבלו טיפול בקהילה, אז בעצם הרוב הלכו לכיתות של מוגבלות שכלית התפתחותית, וכ-40% הלכו לכיתות של לקויי למידה, ובקבוצה שקיבלו 10 שעות של ABA, אז רק ילד אחד בעצם הלך לכיתה רגילה, וכל השאר התחלקו חצי-חצי בין כיתות של חינוך מיוחד, אם זה בבית ספר כוללני של מוגבלות שכלית, או בכיתה של לקויי למידה. לעומת זאת, בקבוצת ההתערבות, בקבוצה שבה נתנו להם 40 שעות בממוצע של טיפול התנהגותי, אז הרוב, או כמעט הרוב, 47%, הלכו לכיתה רגילה, בסדר? ורק מיעוט הלכו לכיתה של מוגבלות שכלית התפתחותית. נראות כאן את המספרים המדויקים, אז בקבוצת הניסוי, 2 הלכו למוגבלות שכלית התפתחותית, 8 לכיתה שפתית ו9 לכיתה רגילה, בביקורת 1-11 למוגבלות שכלית, 8 לכיתה שפתית ואף אחד לא לכיתה רגילה, ובביקורת 2, 10 למוגבלות שכלית, 10 לכיתה שפתית ו1 לכיתה רגילה. עוד דבר שהם בדקו זה את ה-IQ, וניתן לראות שה-IQ של חבר'ה בקבוצת הניסוי היה הרבה יותר גבוה, זה מה שנקרא הטווח הממוצע נמוך, IQ ממוצע זה 100, מ-90 עד 110 ליתר דיוק,
ומ-80 עד 90 זה נקרא ממוצע נמוך. לעומת זאת, שתי קבוצות הביקורת היו בטווח של מוגבלות שכלית התפתחותית. אז הדבר הזה באמת עשה שינוי מאוד מאוד גדול בתחום, והטיפול הלובסי באוטיזם נחשב ל-evidence-based. למרות זאת, היו הרבה גם ביקורות על המאמר של לובס. למעשה הוא פורסם ב-Journal of Consulting and Clinical Psychology, ובתוך אותו כרך הם נתנו מיד הזדמנות לשלושה מומחים גדולים מהתחום, אריק שופלר, אלן קזדין ועוד אחד, להגיב מיד. ולמשל אלן קזדין, שהוא מומחה גדול מאוניברסיטת ייל לנושא של מבחנים קליניים, אמר שבעיה מאוד גדולה זה שאין הקצאה רנדומלית של נבדקים, כלומר ילד הגיע לטיפול, הוא לא הוקצה רנדומלית אם הוא הולך לקבוצת ביקורת או לא, אלא הוא בעצם, יכול להיות שהיו שיקולים נוספים, הוא לא אומרים בפירוש שהיו שיקולים אינטרסנטיים לשים את הילדים שיש להם יותר סיכוי בקבוצת ניסוי, אבל זה ייתכן. אריק שופלר מתוכנית טיץ' בצפון קרוליינה טען שהילדים הם גבוהים יחסית, גבוהים מבחינה קוגניטיבית, ושבאמת אתם רואים את ההבדלים. בסך הכל אנחנו דיברנו על זה שהילדים בקבוצת הניסוי היו יותר צעירים, עם גיל מנטלי יותר גבוה, בגילאים האלה זה יכול להיות הבדל מאוד מאוד גדול. הייתה ביקורת על זה שקבוצת ביקורת 2 התווספה אחרי שהמחקר התחיל, היה ביקורת על זה שהמדדים בעייתיים, זאת אומרת זה לא שהשתמשו לכולם באותו מבחן IQ בהתחלה ובאותו מבחן IQ בסוף. עוד דבר שאמרו, למה אתם משתמשים במדדים האלה, IQ והשמה? אלה לא, זה לא הליבה של אוטיזם. הליבה של אוטיזם זה יכולות חברתיות. הם צריכים לבדוק האם יש שיפור ביכולות חברתיות. כאשר אתם בודקים השמה, השמה היא לא דבר ניטרלי. השמה קשורה לכל מיני דברים, כמו למשל מיקום גיאוגרפי. אם הבית ספר לחינוך מיוחד מול הבית שלי, אולי אני בכל זאת אשלח את הילד שלי לבית ספר לחינוך מיוחד, למרות שהוא יכול להשתלב בכיתה רגילה. יש עניין של כמה לחץ אתה מפעיל בוועדה. אנחנו יודעים שיש קשר למצב סוציו-אקונומי. אנשים במצב סוציו-אקונומי יותר גבוה יכולים להפעיל יותר לחץ, והילדים שלהם נכנסים יותר לכיתות רגילות. IQ הוא גם, עוד פעם, זה לא שמדובר כאן במוגבלות שכלית, מדובר כאן באוטיזם. הדבר המרכזי באוטיזם הוא יכולות חברתיות. אז למה אתם משתמשים ב-IQ? ובנוסף לזה, אתם יושבים שנתיים וחצי, שלוש, עם ילד, ברך לברך, ומלמדים אותו מיומנויות. ואז, במבחן, אתם יושבים איתו ברך לברך, ושואלים אותו האם יש לו מיומנויות. ברור שיהיה לו שיפור, ולמעשה אפילו יש טענה שזה teaching to the test. זאת אומרת, אתה לא באמת מלמד את החומר, אתה מלמד את המבחן, כמו שמתלוננים על מבחני הבגרות, שאתה לא באמת מלמד ספרות, אתה מלמד איך לעבור בגרות בספרות. כן? אז הייתה גם טענה כזאת. אז את הסרטון הזה כבר הכנסתי. רק אני אגיד, בתגובה למשל, אז בשנת 2000 נערך מחקר שלקח ברצינות את הביקורות וניסה לעשות באמת הקצאה רנדומלית של נבדקים. זאת אומרת, זה מחקר של טריסטם סמית, שהוא תלמיד של לובס. כל מי שהגיע לבקש טיפול לאוטיזם, נערכה איזושהי הגרלה, ואו שהוא קיבל את הטיפול ABA, או שהוא קיבל טיפול אחר, מה שהם קוראים כאן טיפול פסיכודינמי. התוצאות, לפי דעתי, הן לא מאוד מאוד עדות. מה שהן מראות זה שהטיפול, אתם יכולים כאן לראות שיש שתי קבוצות, אוטיזם ו-PDD, כלומר אוטיזם בתפקוד גבוה, אוטיזם בתפקוד נמוך, וזה התפקוד הנמוך, אוטיזם, ו-PDD זה תפקוד גבוה, ויש עניין של אינטנסיבי, או, זאת אומרת, אינטנסיבי זה ABA, ו-PT זה פסיכודינמיק, זה האלטרנטיבה. ואתם יכולים לראות שכמעט בכל הקבוצות אין שום שיפור ב-IQ, הקבוצה היחידה שיש בה שיפור זה כאשר ילדים בתפקוד גבוה קיבלו טיפול אינטנסיבי. זה התוצאות הגולמיות. מבחינה גולמית כולם התקדמו, אבל הם לא עשו קאצ'אפ, הם לא הדביקו את הפער עם ילדים בני גילם, חוץ מבקבוצה של האוטיזם בתפקוד גבוה, שהדביקו קצת את הפער. ומבחינת יכולות חברתיות, שזה אמרתי, זו הייתה ביקורת גדולה על המחקר המקורי של לובס, שהוא לא בדק את לב העניין, אפשר לראות שלא היה שיפור משמעותי בתחום.